Happy Daylight Warriors, Zohar Vayakel, verse 33. פתח ואמר, וכי תבואו מלחמה בארציכם על הצר הצורר אתכם וגומר, ודייקנה על הצר, דם מלאך המוות, הצורר אתכם תדיר, וקטיל לבני נשה, ובעה לקטלה אחרנין. מי תקנתה? והרעותם אם בראש השנה דהו יומד דינה לעלה, היי מלאך המוות נחית לתתה, בגין להשגחה בעובדין דבני נשה, ולסלקה לעלה להסתעה לון, וישראל דידעה דה מלאך המוות נחית לתתה, וסליק לעלה, בגין למהווה קטגורה עליהו, מקדמה בשופר ליבבה עלה, דלה יחילון ולהגנה עליהו. Verse 34. וכל שכן, בשעתה דעביד דינה וקטיל בני נשה, וישתכח לתתה, וכל שכן, בשעתה דאזלה לבי קברה, ואהדרו מבי קברה, דה בשעתה דנשה נטלה רגליהו עם מיטה. איהו נחית וישתכח כמיהו, תכתיב רגליה יורדות מוות, יורדות למן, להו אתר דיקרי מוות. ועלדה, חווה גרמת מותה לכל עלמה. רחמנה, לי שזה וינן. Verse 35. תחזה, כתיב, כן דרך אישה מנאפת וגומר, והאו קימנה, אבל כן דרך אישה מנאפת, דהו מלאך המוות, והכי הוא והכי יקרה. אכלה ומחתה פיה, או קידת עלמה בשלהובוי. וקטלת בני נשה עד למתה זמניהו, ואמרה, לא פעלתי אבן, דה דינה באה עליהו, והשתכחו בחובין, ובדינה כשות מיתו. Verse 36. בשעתה דעבדו ישראל ית עגלה, ומיתו כל אינון וכלוסין, הווה מלאך המוות, השתכח בני נשה, בגו משירייתה דה ישראל. כיוון דהסתכל משה, דה מלאך המוות השתכח בני נשה, ומשירייתה דישראל בניהו, מיד קניש לכל גוברין לחודיהו. הדאו דכתיב, ויקל משה את כל עדת בני ישראל, אילן גוברין, דחניש לון ואפריש לון לחודיהו. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.